אורלי אמרמי מהספרייה בשנקר, שתדבר איתנו על ההתנסות או הניסוי שהם עושים עם וונדר. ואורלי, אני מעביר את הבמה אלייך. אוקיי, אז שלום לכולם, אני אורלי מהספרייה בשנקר. שנקר זאת מכללה שלומדים בהנדסה, עיצוב ואומנות, והספרייה בימים רגילים היא מקום שוקק חיים שמגיעים אליו לפעמים מאות סטודנטים ביום, ועם תחילת הקורונה הדברים כמובן השתנו. אז נדבר קצת על ספריות. אז הספרייה באופן מסורתי מנהלת את התוכן, משמרת אותו, מנגישה אותו, מעודדת את המבקרים לגשת אל החומרים, לעזר בצוות המקצועי. אלה התפקידים המסורתיים שלה, אבל כבר די הרבה שנים ספריות הן גם מקום מפגש לקהילה. ויש חוקר שנקרא סוציולוג אורבני, שחקר את המקומות האלה שאנשים נפגשים בהם, מפגשים בלתי פורמליים. הוא קרא להם המקום השלישי, והספרייה היא חלק מהקבוצה הזאת. המקום הראשון הוא הבית, המקום השני העבודה, והמקום השלישי על המקומות האלה שאנשים נפגשים בהם לדיאלוג חופשי ופתוח. אז חיפשנו בעצם מקום שבזמן של ריחוק חברתי, כשהספרייה לא יכולה לקבל קהל, מקום שיהיה אלטרנטיבה לדבר הזה. בזמן הקורונה הספרייה הוסיפה הרבה שירותים מקוונים. כאילו מעבר לשירותים הרגילים של הספרייה שיש לנו, שהם מקוונים, האתר והקטלוג המקוון ומאגרי מידע מקוונים, הוספנו שיחות אישיות בזום, ייעוץ אישי בזום וצ'אטים ודיגיטיזציה, זאת אומרת ש אפשר לבקש מאיתנו לסרוק חלקים מספרים פיזיים ולקבל אותם למייל. יש רשימות קריאה של קורסים שהן גם כן דיגיטליות. הספריות נכנסות לעוד הרבה מאוד תחומים. התחום הבא יהיה כנראה מחקר ואחסון של כל הנתונים של מחקרים ועוד כל מיני דברים כאלה. הרגשנו שחסר כדי להשלים את התמונה ואת כל השירותים שספרייה נותנת, זה באמת אפשרות לגשת לספרייה כמקום שלישי, למקום מפגש בלתי פורמלי, שאפשר לגשת אליו מהמקום הראשון, מהבית, או ממקום מהעבודה, או מהלימודים, או ממקום שלישי אחר, לשבת בבית קפה ולגשת לספרייה ולהיות במין חלל כזה משותף שאפשר לדבר בו. אז מה בעצם נותן כזה מרחב על פני אפשרויות תקשורת אחרות? מרחב כזה הוא פתוח כל הזמן, זאת אומרת לא צריך לקבוע כמו בזום פגישה מתוכננת ולהגיע בשעה מסוימת, הוא נגיש כל הזמן ואנשים יכולים כל הזמן להיכנס ולצאת, לא צריך לקבוע פגישה מראש, הפגישות אינן מוגבלות בזמן, אפשר גם לקבוע עם מישהו ולהיכנס, וגם פשוט להיכנס ולראות מי נמצא. כמו שישי אמר קודם על זה שסטודנטים פותחים מצלמה כדי ללמוד ביחד, אז גם בדבר הזה, אפילו אם לא נפגשים עם אף אחד, פשוט לפתוח מצלמה וללמוד במקום שעוד אנשים לומדים בו, יש בזה משהו שמודד למידה ומגביר מוטיבציה. ובעיקר בזמנים כאלה שלפעמים יש אנשים בבידוד או גלים כאלה ואחרים, אז זה יכול לתת מענה לקשיים חברתיים ורגשיים, והדברים האלה
בעיקר לסטודנטים בשנה הראשונה ללימודים הם מאוד מאוד חשובים, כי לפעמים הם בכלל, השנה מתחילה בדיוק עם אחד הגלים של הקורונה, וסטודנטים לא נפגשים בכלל עם, עם החברים שלהם לכיתה ולא מכירים אותם. מה שאנחנו חשבנו גם שזה יכול לאפשר כזה מקום, זה שיתוף פעולה בין גופים שונים במוסד. במקום כזה אפשר להעביר כל מיני סדנאות או הדרכות. הצוות של הספרייה יכול פשוט להיות שם ואפשר לגשת ולקבל מענה לשאלות. אז היו לנו אתגרים שאנחנו עדיין לא פתרנו את כולם בהקמה של כזה מרחב, והאתגר הראשון הוא איזה תמריץ אנחנו יכולים לתת לסטודנטים ולסטודנטיות כדי שיכנסו למקום הזה, כי הרי יש להם את הוואטסאפ ואת הזומים ואת כל הצורות התקשרות אחרות, אז מה בעצם אנחנו יכולים לתת להם? ובאמת גופים שונים בשנקר, המרכז למצוינות בהוראה והמרכז לקידום הסטודנט והקודת, היו לנו כל מיני דיונים מה אפשר לעשות, והפתרון שהגענו אליו הוא להציע בקורסים קשים שסטודנטים מתקשים בהם, להציע במרחב הזה בשעות מסוימות ליווי של חונכים. הכוונה היא לא שהחונך יעביר שיעור, אלא שסטודנטים ייכנסו, ילמדו באופן עצמאי, תרגילו, אבל יהיה שם מישהו שיוכל לעזור להם אם הם יצטרכו עזרה. הסביבה שחיפשנו, חיפשנו משהו שיהיה הכי קרוב שאפשר באמת לאולם קריאה בספרייה, משהו שקט, נקי, פשוט לשימוש, בלי יותר מדי פונקציונליות ואפשרויות, אלא משהו רגוע שאפשר ללמוד בו. וגם מבחינתנו, מבחינת הצוות בספרה, שלא ידרוש השקעה מאוד רבה. אתגר נוסף הוא איך מגיעים עם הדבר הזה לסטודנטים. אז כמובן יש את האתר של הספרייה ורשתות חברתיות, אנחנו חשבנו גם להכניס את זה להדרכות שהספרייה מעבירה, כי יש הדרכות שבהן מלמדים את הסטודנטים איך לחפש במאגרי מידע ומה בכלל האפשרויות, איזה שירותים הספרייה מציעה, אז להכניס את הדבר הזה להדרכות. וגם יש לנו אימיילים שאנחנו שולחים, למשל בשנה א', כשסטודנטים מגיעים למוסד, אז הם מקבלים מאיתנו מין welcome letter כזה, אז לשלוח גם את הקישור ואת הסיסמה לסביבה בתכתובות האלה. אתגר נוסף שהתמודדנו איתו עם ההיבטים המשפטיים, כי אם מוסד מציע כזאת סביבה לסטודנטים, אז הם צריכים להבין שאין לנו אחריות לגבי תכנים שמועלים לשם, או מה שבכלל קורה שם מבחינת התנהגות, וגם כי אין שם השגחה כל הזמן, המרחב פשוט פתוח, וכל אחד יכול להיכנס אליו, כל מי שיש לו סיסמה, ומבחינת הפרטיות היה צורך שהם יבינו שהחוזה שלהם הוא לא מולנו, אלא מול החברה שמספקת את הסביבה. לשם כך התייעצנו עם המחלקה המשפטית, והם ניסחו מין הסבר כזה שאותו אנחנו מצרפים כשאנחנו שולחים את הקישור ואת הסיסמה לסטודנטים. אז הסביבה שבחרנו היא וונדר, ואחרי שבחנו כל מיני סביבות אחרות, הסיבה היא שהמקום, כמו שאמרתי, פתוח כל הזמן, אין צורך לקבוע פגישה מראש, הפגישות אינן מוגבלות מזמן, ומה שמיוחד בוונדר זה שהדגש של הסביבה הוא מאוד חברתי. כשנכנסים לסביבה אפשר במבט אחד לראות, לתפוס את כל ההתרחשות ממש כאילו נכנסים
לאולם קריאה בספרייה. אפשר לראות את הקבוצות השונות, אפשר לגשת, אפשר לעבור בחופשיות בין הקבוצות. אנחנו תכף נעבור לוונדר, ואז תוכלו להרגיש את זה בעצמכם. אני רק אסביר קצת איך זה עובד, כי ברגע שנעבור, כדי שאני אוכל לדבר איתכם, אני אצטרך לדבר בברודקאסט, ואז ברגע שאני נכנסת לברודקאסט, אתם נכנסים למיוט. אז בעצם אחרי שנעבור, ברגע שאתם מתקרבים למישהו, נוצר סביבכם מעגל, ואז אתם יכולים, המצלמות והמיקרופונים נפתחים ואתם יכולים לדבר אחד עם השני, ברגע שמתרחקים אתם, המצלמות, המיקרופונים נכבים. ויש אזורים, כמו שרואים כאן, את המלבנים האלה, education and training, אז ברגע שנכנסים לכזה מלבן, אז כולם יכולים לדבר עם כולם. זהו, אז אישה, אני מציעה שעכשיו נעבור לוונדר. מעולה, את משתפת פה את הקישור? כן. ויופי, אז במה שאני אעשה, אני אשאר גם בזום, כך שאם מישהו מתקשה בכניסה לוונדר, אז אני אהיה פה, אני אכבד את המיקרופון שלי בזום. טוב, לא משנה, המיקרופון שלי קבוי שם, אבל בקיצור... יכול להיות שכשתעברו, אז תצטרכו לצאת מהזום, כי לפעמים מצלמה לא יכולה לעבוד בשתי אפליקציות במקביל. כן, אז או שתחברו פה את המצלמה, כאילו, דבר ראשון, תחברו את המצלמה ואת הזום, סליחה, תחברו את המצלמה והמיקרופון בזום, כי אחרת יש אקו נוראי עם שתי הסביבות פתוחות, ואם המצלמה לא נפתחת לכם בוונדר, אז יכול להיות שתצטרכו לחבות את המצלמה, להתנתק מהזום. אז שוב, הקישור לוונדר נמצא פה בצ'אט, ואנחנו מזמינים את כולם להיכנס ולחוות את הסביבה הזאת. אוקיי,